נושא העבודה שלי הוא פרסום סמוי בתוכניות ריאליטי. הדילמה שלי היא פרסום סמוי, כלי פרסום לגיטימי או מניפולציה לצרכני התקשורת. נושא זה חשוב בעיניי בגלל שקיימת חשיפה רבה לפרסומות סמויות בזמן צפייה בתוכניות ריאליטי, ואנחנו לא יכולים לבחור האם אנחנו רוצים לראות אותם או לא רוצים, כי הם מושתלים לנו בתור חלק מפרק, וזה משאיר אותנו, צרכני התקשורת, ללא אפשרות בחירה. שאלת המחקר שלי היא, האם הטענה בדבר הצפה של פרסום סמוי בתוכניות ריאליטי בישראל נכונה? הבעיה נובעת היא שאני לא יכולה לבדוק את כל תוכניות הריאליטי בישראל, אלא חלק קטן מהם, ולכן הממצאים שלי לא ישקפו את כל תוכניות הריאליטי בישראל. בעבודה בדקתי את כמות הפרסומות הסמויות בתוכניות הריאליטי, כיצד הן מפורסמות והאם הן בולטים או לא. הממצאים והתובנות העיקריים שמצאתי בתוכניות המרוץ למיליון הם, הפרסום הסמוי שבלט בצורה משמעותית הוא הפרסום שהמתמודדים הציגו אותו או השתמשו בו. בנוסף, קיימת מגמה בולטת של פרסום סמוי לחברת אנדר ארמור. גם שמתי לב שהזכר של חברה מסוימת יכולה גם היא להיות פרסום, כי זה מעלה לנו אסוציאציה למוצר של אותה חברה. מתוך זה אפשר להבין כי כיום המותגים הפכו להיות חלק בלתי נפרד מהשיח הציבורי, ובכך רואים את חוזקתם של המותגים. הממצאים והתובנות העיקריים בתוכנית מאסטר שף הם, ניתן לראות כי יש מגמה בולטת של פרסום סמוי לחברת ארקוסטיל, ובכל פרק היה מדגש מאוד בולט למוצר שונה. הממצאים והתובנות העיקריים בתוכנית סודות מתוקים הם. בתוכנית סודות מתוקים הם בכל הפרקים ניתן לראות הצפה מופרזת של תוכן שיווקי. זה בא לידי ביטוי בכך שבכל מקום ובכל זווית צילום יש ים של מוצרים שונים. בנוסף לכך, קיימת מגמה בולטת של תוכן שיווקי לחברת שופרסל. כאשר התחלתי את עבודתי, חשבתי כי הטענה בדבר הצפה של הפרסום הסמוי נכונה. כאשר בדקתי את הטענה, הופתעתי לרעה וגיליתי שיש הרבה יותר פרסום סמוי ממה שחשבתי. במהלך העבודה שלי הפקתי תובנות אזרחיות רבות, כגון לא קיימת דמוקרטיה בנושא של הפרסומות הסמויות, הערוצים שבהם משודרים הפרסומות הסמויות גורמות לאנשים לצפות בפרסומות ולא נותנים להם את הזכות הבחירה, אם הם רוצים לראות את התוכנית או לא רוצים. במהלך העבודה שלי הפקתי תובנות אזרחיות רבות, כגון לא קיימת דמוקרטיה בנושא של הפרסומות הסמויות, הערוצים שבהם משודרות הפרסומות הסמויות גורמות לאנשים לצפות בפרסומות ולא נתנות להם את הזכות הבחירה אם הם רוצים לראות את הפרסום או לא רוצים לראות אותו. הפרסומות מושתלות כחלק מתסריט העלילה ובכך גורמות לאנשים לראות את הפרסומות. לפי דעתי, שימוש בפרסומות סמויות זו דרך מניפולטיבית לפרסם את המוצר, כי אנחנו כופים על הצרכן התקשורת לראות את הפרסום, אך לעומת זאת, לפי דעתי, הפרסום הסמוי הוא הדבר הכי חשוב לכל תוכנית ריאליטי, כי הפרסומות מכניסות כסף רב לערוצים שמפורסמים בו וגם עוזרים לחברה עצמה להעלות את המחירות. כיום, החברות נמצאות בבעיה כי מבזקי הפרסומות, האנשים מזפזבים לערוצים אחרים ולא צופים בפרסומות. לכן הם נאלצים לפרסם את עצמם בעזרת הפרסום הסמוי, כך שכנראה תופעת הפרסום הסמוי לא תיעלם מהמסכים.